הצגות, גם כמו שאמרנו, להתחפש בפועל ולהגיד שנכנס אדר מרבים בשמחה. בעזרת השם נדבר על מעלת חודש אדר. חז"ל ציוו אותנו, זה הבטחה ממש מחז"ל, שנכנס לחודש אדר א' אדר, יש להרבות בשמחה. מתחילים באות א', אז עלינו להתבונן וללמוד מדוע חז"ל ראו להתחיל את השמחה ממש מתחילת חודש אדר, למה נאמר עליו מרבים בשמחה. למרות שבסיוון ניתנה התורה ובתשרי חוגגים את חג הסוכות, לא נאמר באף חודש דווקא על כן החג של שמחתנו בסוכות וסיוון, שזה נתינת התורה, לא נאמר להרבות בשמחה בחודשים האלה, ובחודש הזה כן נאמר. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד בעצם מה טמון בחודש הגדול הזה. מובא בספר התודעה שחודש אדר הוא החודש ה-12 מי שמונים את השנה מניסן. כן? זאת אומרת, לפי השנה שמתחילה מניסן, החודש הזה עכשיו של אדר הוא חודש שהוא סוף השנה, החודש ה-12, אחרון לחודשי השנה. מזלו מזל דגים, וידוע שדגים הם מכוסים מן העין ואין העין הרע שולטת בהם, בגלל שהם נמצאים מתחת, כן, הם מכוסים מן העין. אז אין כללה שורה בדגים, ואפילו במי המבול לא מתו. אנחנו, עם ישראל, נמשלנו לדגים. הדגים זה ממש מזל של ברכה. אז כמו שהמזל עולה בעצם בחודש הזה, מזל של דגים, גם מזלם של ישראל עולה, הם נמשלו לדגים, ומה דגים חיים במים, גם עם ישראל משולים לדגים שחיים במים של התורה. זאת אומרת, החודש הזה יש לו סגולה מיוחדת לשמחה, ולא רק זה, יש גם סייעתא דשמיא מיוחדת לעבוד על השמחה. זה לא רק שאנחנו מצווים בזה, גם יש סייעתא דשמיא על הדבר. זאת אומרת, בהחלט שאם אנחנו, מי שבא יותר, ממש מסייעים לו. הדבר הראשון, המצווה הראשונה שאנחנו קיימים בחג הפורים, זה מקרא מגילה. יש המון המון סודות בתוך המגילה, אבל דבר ראשון שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. הרי אין חיוב על כל התורה כולה כמו שיש חיוב על מקרא מגילה. גם אנחנו בתור נשים וגם הגברים מחויבים לשמוע כל מילה במגילה, ואם מפסידים מילה, זה הורס את הכל, צריך לשמוע מחדש. ממש כל לא סיוט חלילה, אנחנו עכשיו נלמד למה זה. כל מילה ומילה, כן? התורה הקדושה היא נקראת התגלי, זאת אומרת, שם המצוות בגלוי. שם כתוב, תרי"ג מצוות, לא תרי"ג, כן, משהו, המצוות מתוך התורה, כתובות שם בצורה גלויה. זאת אומרת, האור שם בצורה גלויה נמצא, ואין לנו שום חיוב, תשימו לב בהלכה, אין לנו אף חג או משהו אחר, צריך לקרוא את כל התורה מילה למילה, בלי לפספס אפילו מילה אחת. בנוסף, גם מי שלא מבין עברית, הוא יכול לקרוא את זה בלשון אחרת. ללמוד את התורה, הוא יכול ללמוד בכל לשון. לעומת זאת, גם ההגדה ככה, כן, אפשר להגיד את ההגדה כל אחד בשפתו. לעומת זאת המגילה, ממש חיוב, ממש כמובן מדרבנן, אבל חיוב לקרוא בשפה בעברית, מה שקבעו מרדכי באסתר, מה שכתבו במגילה, ולא לפספס אפילו מילה אחת. אז מה העניין של המגילה? אנחנו לא נלמד את הכל, אבל לפחות חלק. כתוב בעצם שכל התורה והמצוות כתובים בתוך המגילה בסודות, בכל מיני צירופי אותיות ושמות של הקדוש ברוך הוא מרומזים בה, ובעצם כל מילה שם היא מכילה המון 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 סודות שנמצאים. ברגע שאנחנו קוראות את המגילה, כמובן קודם כל בלשון שהם כתבו, אז מה שמתעורר בנו זה חשק ורצון לקיום התורה. זאת אומרת, זה משהו שהם הכניסו לתוך המגילה. ברגע שאדם קורא את המגילה בלשון שהם בעצם כתבו אותה, כביכול הוא כאילו קורא את כל המצוות, כל התורה והמצוות, ומקבל עצמו מחדש עוד תורה ומצוות. לכן הצדיקים כתבו, גם רשמתי לכם פה לא ללכת, אחרי שמסיימים את קריאת המגילה, אז תיקחו אתכם את הדפים האלה, תגידו את לשם ייחוד לפני כן, את הריני מקשר את עצמי בקריאת המגילה, כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו,
כל הצדיקים האמיתיים בפרט למרדכי ואסתר, אשר כתבו את המגילה, אשר בקריאת המגילה, דרך אגב כל זה ממסד על ספרים קדושים, הוורדית שובר בעיקר, שבקריאת המגילה התנוצץ בי השכל של מרדכי ואסתר, שקבעו במגילה שהוא קיום כל התורה והמצוות. אז יש פה כוונה מאוד גדולה, שעל זה גם מובא בהרבה הרבה ספרים, שבזמן קריאת המגילה אנחנו מושכים, כמו שאמרנו, זיכוך לתוך עולם הטבע, לתוך עולם החומר. זאת אומרת שבכוח המגילה אפשר לזכך את כל הטבעים, את כל המידות, את כל הדברים שנראים לי כטבע, שאין שם את הקדוש ברוך הוא, מה שנראה לי כגזרות, כדברים שהם כן, מנותקים כביכול מהבורא, אנחנו יכולים לזכך ממש את המוח הגשמי, את העולם הגשמי, על ידי קריאת המגילה. ולכן אנחנו גם אומרות את זה. הרי אני מכוונת שבזכות קריאת המגילה יזדקחו כל העולמות, אפילו העולם הזה, עולם הטבע. אז זה עולה לזכור שבכל דיבור של המגילה נבראת הערה, בכל דיבור נברא מלאך, והשם יתברך שמח מאוד בקריאת המגילה. זה הכי כיף ללכת, שהולכים כזה ברחוב ונזכרים כל הבתי כנסיות, כמה בתי כנסיות עכשיו קוראים מגילות, וכמה יהודים שומעים, וכמה ילדים שם, וכמה הערות, וכמה מלאכים, הרי מכל דיבור נברא מלאך. אז כמה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא, שביום הזה כולנו היינו צריכים למות, וברוך השם אנחנו יושבים וקוראים את המגילה. הרי לי, כן, וזה מאוד מאוד חשוב, גם מביאים הצדיקים, הקורא את המגילה למפרע לא יצא, מה הכוונה? אם אנחנו קוראים את זה כסיפור היסטורי שקרה פעם, ואין לו שום קשר לחיים שלי, לא יצאנו ידי חובה, לפי הפנימיות. קורא את המגילה למפרע, כאילו זה היה משהו שקרה פעם מזמן, לא יצא ידי חובה. זאת אומרת, מה שמדריכים אותנו הצדיקים, שכל אחד מאיתנו תחבר ותקשר את הסיפור של המגילה לסיפור החיים שלה הפרטי. איך שבעצם המגילה היא לא סיפור כמו קריאת ים סוף או כל מיני ניסים שהיו. מדובר פה על סיפור כביכול טבעי של רצף השתלשלויות, של דברים שקרו אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, והכל קרה בהשגחה, לא במקרה. אז גם החיים שלנו רצופים בכל מיני מאורעות, כל מיני דברים שקרו, הכל זה רצף של השתלשלות, אנחנו בעצם צריכים לחבר את זה לכל מה שקורה לנו, ולראות איך שהכל קרה בעצם בהשגחה, לראות את ההשגחה הפרטית גם על עצמנו. לחבר גם צריך ממש, כותב הברדיט שובר, ממש להיכנס לתוך הסיפור של המגילה שקוראים אותו, ולא להיכנס מתוך זה שאני יודעת את הסוף, אלא ממש להיכנס, להרגיש את גודל הצרה שהיה עם ישראל, את ממש קצת כליה אמיתית שהייתה, התגברות כוח המלך, התגברות שלנו, וכל ההתהפכות הזאת לטובה, עד כדי כך שהוא ממש שמח, הוא מגיע לתמחה אדירה בזמן הישועה. זה כתוב פה הכל, את כדאי לכם ממש לקרוא את זה, לקחת את זה לבית כנסת. הרי אני מכוון בכל שנה בקוראי את המגילה, אוכל למצוא בדעת חדשה ושכל חדש כדי להתקרב אל השם יתברך, וכשם שחייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כן בנס פורים. צריך להרגיש בעת שקורא את הגזרה, את גודל הצער, כאילו היה שם. ובעת שקורא על הנס שעשה השם יתברך, צריך להיות שמח באישיותו, כאילו הוא בעצמו ניצל. רני מכוונת בקריאת המגילה לקשר את הסיפור האסתר והנס מחיי הפרטיים, שעל ידי המגילה אוכל להאמין ולראות שהשם יתברך מסתתר בכל אסתר ובכל צער וכאב תמונה תכלית עליונה של הטבה נצחית. אז באמת, מתחילת הקריאת של המגילה מתחיל להאיר אור מעולם מאוד גבוה, פעם בשנה זה קורה. אריה זל כתב, אור הפורים גבוה יותר משבת ויום טוב, זמן מסוגל לחזור להידבק בהשם יתברך. ולכן אחרי, קודם כל אנחנו רואות הרי מכנה את עצמי להיות כלי כדי לקבל את קדושה וטהרה מהעולם הזה שמתגלה רק פעם בשנה, באותו האור של רחמים נזכה לחיים וחסד ולא יבוא ישראל לשום מכשול וימר הקדוש ברוך הוא להשפיע עלינו רחמים ויהפוך לנו את כל הרע לטוב, ולאחר קריאת המגילה להישאר שם מעט כדי לקבל על עצמנו מחדש עול תורה ומצוות. אז זה ממש כתוב לכם אחרי המגילה מה כדאי להגיד גם לאיש וגם לאישה, מי שתרצה לשתף בזה את הבעל שלה. איפה שתיים? כן. אז ממש כדאי להגיד את זה, הרי אני מקבלת על עצמי מחדש על תורה ועול עבודתך מתוך רצון הלב ושמחה. הרי אני מקבלת על עצמי לצוף, להתחייב לקשר איתך ועם תורתך, לעולם לא להתייאש ולוותר. ולאישה לקחת על עצמה את כל המצוות שקשורות לאישה. זאת אומרת, הדלקת הנר, כל הקשיים שנקרים בדרך של המצוות שלנו, מחדש, ובפרט אם יש לך מצווה ספציפית שקשה לכם איתה, אז ממש כדאי להגיד אותה. יש עולם חדש למעלה, עולם קדוש ונורא מאוד. אני קוראת לכם את המילים של יסוד יוסף. ואינו מתגלה בחוץ מחמת שהוא נורא מאוד.
גבוהה מאוד, אולי בגלל הפאות הוא לא מתגלה. אני אעשה תשובה ואני לא אלך עם פאה בפורים. טוב, אז... כי אם פעם אחת בשנה הוא מתחיל להתגלות בשעת קריאת המגילה, אתם שמות להם, ומתחילים לקרוא את המגילה, מתחיל להתגלות אור מאוד מאוד קדוש וגבוה. מזה העולם היה שורש נשמתו של מרדכי הצדיק, וצריכים לנו תחילה לעורר רחמים, שהתגלה האור הגדול והקדוש הזה לחוץ. לכן כתבתי את זה, כן, עורר רחמים, לבקש להיות כלי, הרי אני מכנה את זה להיות כלי לקבל את האור הזה, כי היום ונורא הוא מאוד. להיכוון כל אחד לעשות את עצמו כלי מוכן לקבל מהאור הגדול הזה, מיצות קדוש של טהרה וקדושה וענווה ויראה וחוכמה ובינה ודעת, ולב כל הקהל יהיה לב טהור, כולם כאחד לבקש בהגיון ליבם שיעיר העולם הנורא הזה על ישראל באור של רחמים, חיים וחסד. ולכן בשעת הברכה למגילה יש לכוון להמשיך קדושה זו. ממש צריך לשמוע את הברכה, לכוון בשמיעה ולהשתדל, אם אתם יכולות ללכת למקום שבו מישהו קורא את זה לאט וברור, בקול רם. יש בתי כנסיות שבקושי שומעים את הבעל קורא, תלכו למקום ששומעים טוב. אל תביאו ילדים שעושים רעש, מראש לא כדאי להכניס את עצמכם לניסיון. וצדיקים הרעישו מאוד מאוד מה אפשר להיזכות במצב הזה. כתוב על צדיקים שהיו יודעים מתוך ה... בזמן קריאת המגילה, היו יודעים מה יקרה בכל השנה, מתוך ה... כן. וכתוב גם שהמן נבעט מלפני המלך, שכל הכוחות של הטומאה נבעטים ובורחים מגודל הקדושה של המגילה. בפורים אפשר להגיע גם מי שנמצא לא בדרגה, זאת אומרת, גם אם אתם מרגישות, הגעתם לפורים, אתם מרגישות שאתם בכלל לא מוכנות, אתם לא מספיק בשמחה, עבר לכם ימים קשים מאוד, לא משנה מה שעבר, אתם מרגישות כבד של אחד גמור, לא משנה, אפשר לזכות עדיין לקדושה של אור הפורים. צריך לזכור את זה, כי הקדושה של אור הפורים היא לא באה לבן אדם בגלל מה שהוא עשה, אלא זה בא מצד עצמו, מצד הרחמים והחסד, זה פשוט מגיע. כמו שכתוב על יום הכיפורים, עיצומו של יום מכפר, אותו דבר יום הפורים, אבל יותר מזה, האור של יום הפורים חל על כל אחד שרוצה, הוא לא צריך להיות צדיק. אז גם אם את לא היית ממש סניחה בחודש אתר מכל מיני סיבות, וגם אם בסוף לא הצפק להתכונן כראוי כמו שרצית, בכל אופן אפשר לקבל את ההערה הזאת. אז מה הכוונה להיות כלי? להיות כלי, זה, הדבר הראשון זה הרצון. וגם התפילה שאנחנו אומרים, מתפללים, עושים תשובה יום לפני כן ביום בתענית אסתר. אם לא עושים תשובה לפני כן, אז לעשות לפני קריאת המגילה, לפחות להגיד איזשהו עירור תשובה, משהו. לקדוש ברוך הוא, כי הולכים לקבל אור מאוד מאוד גדול, והבנות כמובן הם המחיצות, אז צריך בשביל זה לעשות תשובה היום לפני, ואם לא ממש באותו היום, אז לפני קריאת המגילה, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תלחץ, סלח לי על כל מה שעשיתי נגד רצונך, אני רוצה להיות כרצונך, אתה יודע, זה רק השיעור שבעיסה מעכב, אם היית לוקח אותו, הייתי לגמרי רצה אחריך, רוצה רק אותך, אז בהחלט שככל שמכינים את עצמנו מראש זה יותר טוב, אבל עכשיו לא נשאר לנו הרבה זמן, אז מה שנשאר זה רק לומר לכם שכדאי מאוד, אני ממליצה לכם להכין את המשלוחי מנות לא ביום הפורים, יש כאלה שכן מחכים לרגע האחרון ומכינים את זה ביום הפורים, וכל היום עסוקים בעטיפות ובצלופנים ודברים כאלה. יום פורים זה יום של פעם בשנה, פעם בשנה שמגיע אור מאוד מאוד גדול. אז נכון שזה מצווה, אבל לפי ההלכה כל אחד מחויב לתת רק משלוח מנות אחד שמכין שני מנות. אנחנו בדרך כלל מביאים 30, 40, 50, כל אחד לפי כמה שהוא נותן, משלוחי מנות. זה ברור שזה יוצא מגדר ההלכה לגמרי. אין בזה בעיה, ברור שבדיעבד, בדיעבד כן, ברור שמתחילה היה צריך לומר כל אחד שייתן רק כדי לא להטריך כל כך הרבה. בדיעבד כולם נותנים הרבה יותר מאחד, אז לפחות שנעשה את זה בכוונה הראויה. מה יש, איזה כוונה יש במשלוחי מנות? תסתכלו בעמוד 3. נקרא מגילה, לשמוע כל מילה כמובן, ולדעת שכל מילה זה מזכך אותי, לכן זה חשוב. מה את אומרת? ועל זה שבסוף מדברים עליי, או לבנן, זה מצווה שקשה לי. כן. וכאילו, אם זה קשה לי, כאילו סגר את זה. אני רוצה לקבל את זה על עצמי. רוצה. אם את מרגישה שאת לא יכולה, אז הקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תראה, קשה לי במצווה הזו והזו. תעזור לי, בבקשה, אני רוצה לקבל על עצמי את זה מחדש, אפילו שזה קשה לי. אני רוצה. ואז הבעל יותר מסיים לו. בדרך שאתה רוצה ללך, מוליכים אותו, אז אם אני רוצה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לי, ורחם עליי. אני מבינה שהמצווה הזו חשובה, תעזור לי בבקשה לקיים את המצווה הזאת, כן? פשוט להתפלל, לבקש. זה שעת רצון מאוד גדולה, בכלל, כדאי לכם להישאר אחרי קריאת המגילה וקצת להתפלל, לא, מיד כולם הולכים מהר. אז מצוין, תשארו אתם בבית כנסת,
ותתפללו לכן. טוב, אז באמת, גם ביום עצמו בלילה, כמובן בלילה, זאת אומרת, אחרי שקורא מגילה, יש עניין לעשות סעודה, זה לא מצווה, זה לא הלכה, יש עניין בזה לעשות סעודה להרבות שמחה. אבל המצווה של המשתה הוא ביום. היו צדיקים שהיו עושים דווקא בסוף היום של הפורים. כדי לנצל את היום לכמה שיותר תפילה ולימוד תורה, אז הם היו דוחים את הסעודה, את המשתה, לסוף היום, והיו עושים אותו עד השעות הקטנות של הלילה, כדי בעצם לנצל את היום עצמו של הפורים. ברגע שהם עושים את המשתה, אז האור של הפורים נמשך עד מתי שהם אומרים ברכת המזון בעצם. אז תראו, משלוחי מנות, תראו איזה יופי, חג הפורים מקביל ליום הכיפורים. אם יום הכיפורים הוא יום של תשובה מיראה, אמרנו שפורים תשובה מאהבה. מה עושים לפני יום כיפור? כולם אומרים, סליחה אחד לשני, נכון? סליחה, פגעתי בך, תמחה לי. כי ידוע שיום כיפור לא מחפר על בן אדם לחברו, על עבורות של בן אדם לחברו. פה יש לנו משהו אחר, במקום התפייסות, את באה למישהי עם משלוח מנות, לא משנה אין כאן, אבל את עושה לה כזה, היי, בדלת, מישהי שנורא נורא הרגיזה אותך, או שאת הרגזת אותה, ואת מביאה איזשהו מטעמים, משלוח מנות, זה שובר את כל המחיצות, הרבה יותר מלהגיד סליחה. זאת אומרת, בעצם, המשלוח מנות זה סוג של תשובה בין אדם לחברו, של להתאחד ולאהוב כל אחד מעם ישראל, מצד האהבה, לא מצד היראה, מצד האהבה. לכן מאוד חשוב שכל אחד תקבל על עצמה, לתת משלוח מנות לא רק לאלה שהיא אוהבת ממלא, אלא גם לאלה שהיא לא אוהבת אותה ממלא. למישהו שקשה לי איתו, לאיזה שכנה מרמידה, ללא יודעת מישהו לא יודעת מה, מישהו שיצא לכם פעם, הציק לכם, אתם הצקתם לו, לא משנה, לעשות איזשהו דבר כזה, כי האור של פורים חל רק בזמן שאנחנו באחדות. לך כנוס את כל היהודים, יש עניין של להתכנס ולהתאחד. אז גם אם יש מחיצות, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, יש לי מחיצות עם האישה הזאת, אני לא אוכל לסבול אותה, תעזור לי לסיר את המחיצות האלה, להבין שכולנו אחד, כולנו בנים להבין שבשמיים. אין הבדל ביני ובינה, אתה אוהב אותנו אותו דבר. תעזור לי לאהוב אותה כמו שאתה אוהב אותה, או לפחות טיפ-טיפה ממה שאתה אוהב אותה. תן לי קצת אהבה. תעזור לי לסלוח, תעזור לי למחול. זה מספיק. לא מדבר שאנחנו נצליח, ההצלחה ביד השם, אבל לפחות שנרצה. כן? לפחות שאנחנו נרצה. אז זה לך כנוס את כל היהודים, וזה גם מה שמקביל למתן תורה, שהיו עם ישראל כאיש אחד בלב אחד, כדי להכיל את אור הפורים בשלמות. אסור שיהיה פירוד, לא שמאה, לא כעס, אחדות פנימית. אם יש חלילה בין הילדים, או חלילה עם הבעל, תנו להם משלוחי מנות, תקדישו להם איזה משלוח מנות מיוחד, עם דברים שהם אוהבים בפנים. אין כמו הדבר הזה, קודם כל, אני עריכה קודמים, המשפחה היא, בוודאי גם הם רוצים, תעשו להם איזשהו משהו קטן, לא חייבים דברים גדולים, מספיק שקונים לילד שאוהב שוקו, ולא קונים לו שוקו כל השנה, פתאום קונים לו עכשיו שוקו, זה מספיק בשבילו משלוח מנות. אז או כמובן לבעל, לעשות איזה משלוח מנות עם איזה פתק. זה גם זמן, דרך אגב, אני אומרת, יש כאלה שנותנים לרבס, לא כולם, חלק כן, חלק לא. בכל אופן, אלה שנותנים לגננות, לרבס, למורים, תעשו את זה עם לב שלם, לא בקטע של, אוי, אני חייבת לתת לה. כי תחשבו באמת, אני כל שנה מחשבת כמה שעות הם שומרים לנו לילדים. כי תחשבו, אם את השעות האלה אנחנו היינו צריכים לעשות את זה, לא היינו יכולים לעשות כלום, רק לשמור עליהם. אז תחשבו, נכון שיש לנו הרבה ביקורת, ולמה הוא לא עושה ככה, ולמה הוא עושה כן ככה, וכל הדברים האלה. אבל בתכלת, זה המון שעות של השקעה, שכל מורה, רבה, גננת, משקיעים בילדים שלנו, וזה זמן להכרת הטוב. אני חושבת שזה טוב. זה כן, אני רואה את זה בתור דבר שלא לא בתור חובה, אלא בתור זכות, לתת להם קצת הכרת הטוב באמצע השנה, שיהיה להם מוטיבציה להמשיך הלאה. מי גננת פה שתעיד לנו על משלוחי מנות? טיפי, את אוהבת לקבל משלוחי מנות? מה? זה כיף? מתחמם את הלב? כן, בהחלט. ובעיקר הפתקים שמצטפים. הפתקים, זה עושה את הכל. לכן תשקיעו בפתקים. תשקיעו בפתקים. תשקיעו, אני אומרת לא... אני קוראת את זה אחרי שיוצא פורים, אז אני אמרה לי לנו לקרית. איזה כיף. ואני מוציאה ככה את הפתקים. זה הנחת. כי בתוך החג אני לא... זה הנחת. זה הפירות שאת קוצרת. מקסים, אז תנסו להיזכר. לא להשתגע ולא להיזכר לא, לא צריך להשתגע. זה לא העניינים החיצוניים, זה העניין הפנימי שבאמת הכרת הטוב הפנימית, של להביע אותה על הדף, בעיקר במילים טובות וחמות, ולצרף איזה משהו נחמד. אבל כן, אז זה באמת במצב שלא יהיה בינינו פירוץ, זו הזדמנות מדהימה להשלים עם אנשים, להרבות אהבה, וכדאי להגיד את זה לפני המשלוחי המנות. הרי אני, כן,
איפה רשמתי את זה? כן, הרי אני עושה משלוחי מנות, וכוונה להתאחד עם כלל ישראל, וכוונה להפשיט את עצמי מכל המסכים המבדילים ביני לבין קוני. יש פה סוד. כתוב משלוח מתנות בין איש לרעהו ומתנות לאביונים. אז כתוב איש לרעהו, מדובר על הקדוש ברוך הוא. מי זה איש לרעהו? זה הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. מי זה רעהו? זה הקדוש ברוך הוא. איש זה אנחנו כביכול כנסת ישראל, ורעהו, מי הרע של כנסת ישראל? זה הקדוש ברוך הוא. אז בעצם כדוגמת מה שאנחנו נותנים משלוחי מנות אחד לשני, גם הקדוש ברוך הוא נותן לנו משלוחי מנות בחג הפורים. ולכן כדאי לבקש ממנו. מה? מה זה? כן, בכלל, השיתובות אלו, כן. אז בכל אופן, מה שאני אומרת זה שלבקש מהקדוש ברוך הוא, מה תעשים לי במשלוח מנות? אז אנחנו מבקשים שתאיר עלינו דוגמת המצוות משלוחי מנות ומתנות לאביונים. כמו שאמרנו, כמו שאנחנו יודעים, גם שהשם ייתן לנו, ואנחנו מקיימות בזה מצוות אהבתי אחר כמוך והלכת בדרכה, ומצווה לאהוב כל אחד מישראל. ואני מקבלת את עצמי לחזק את השני, לסייע לכל חברה במתנת הדעת והערת פנים, ולהתאחד עם כלל ישראל באהבה. כאשר נותנת את המשלוח מנות, תכווני לקיים, לך כנוס את כל היהודים, לרבות אחדות ואהבה בעם ישראל. יש לכם פה אפילו תפילה על המשלוח מנות מהקדוש ברוך הוא. כן, אז ממש אפשר להתפלל ולהגיד לקדוש ברוך הוא מה אתם רוצות שהוא ימלא את זה. מאוד מאוד יפה, בתוך המשלוחי מנות, גם כשאתם מקבלות, לראות את זה באמת כמו שזה, מה זאת אומרת? לראות את זה כמתנה מהשם, שעברה דרך בן אדם מסוים. אז ממש שפע גדול, כאילו לראות את האהבה שלו, איך שהוא אוהב אותנו, איך שהוא זוכר אותנו, מזכיר אותנו לכל מיני אנשים שאוהבים אותנו, ונותן לנו שולח משלוחי מנות. בעצם לא משנה מה יש בהם, זה יותר האכפתיות, האהבה, התעניינות, שמישהו מתעניין לי, שמישהו אוהב אותי. אז אפשר ממש לראות את זה כנשיקת אהבה מהקדוש ברוך הוא אלינו. אותו דבר גם שאנחנו נותנים. עכשיו בעצם אני שליחה לשמח אותו, אני שליחה של השם, לאהוב אותו, להראות לו כמה שהשם אוהב אותו. אז גם התפילה. התפילה, בואו נדבר קודם על זה כדי שבאמת לא נשכח את זה. יש אז רצון, שתי זמני רצון מאוד מאוד חזקים. קודם כל, כל יום הפורים עצמו אמרנו שגם מה שנכתב ונחתם בטבעת המלך אין להשיב, גם את זה אפשר, יש הנהגה של למעלה מן הטבע והסדר, ואפשר לבטל את מה שנכתב ביום הפורים. אין לי בכלל מגבלות של טבעיות. וזאת מחיית המלאק בפנימיות, שכל יהודי לא מאמין במגבלות של הטבע, ומתפלל על דברים שהם מעל הטבע. אז זה בכלל כל היום כולו. אבל יש שני איתות רצון מאוד חשובות, שכדאי מאוד להשתמש בהם. תחשבו על זה, רשמתי לכם, אם היו מציעים לנו זמן, לקנות זמן שבו מובטח לנו שתפילותינו תפעל הזה תתקבל. הייתה מישהי רבנית גדולה, אני הייתה בה, תשמעי, יש לי למכור לך זמן. בזמן הזה את יכולה לפעול את כל מה שאת רוצה, והכל יעלה עד כיסא הכבוד. כמה את מוכנה לשלם על הזמן הזה? כל אחת הייתה אומר, כל מה שהיא, את כל הוני, נכון? אם אפשר לפעול את הכל, אז בואו נשלם את כל הוננו. פה זה בחינם. אז איך אנחנו לא נצל את זה? הבעיה של האדם שברגע שזה ניתן לו בחינם, אז הוא מזלזל בזה. אבל תחשבו, כדי שאנחנו נעריך את זה, כמה הייתי מוכנה לשלם? תחשבו עכשיו, תחכו מחירים, מה אתן אומרות? כמה הייתם קונות את הזמן? 100, 200, ככה, במסת שעושים ככה עליות. אז תחשבו, כמה היינו מוכנים לשלם על זה? אז בוודאי שהיינו מוכנות, מי שעיניו בראשו היה מוכן לשלם, וזה בחינם לכל דורש. כל יום כיפור, יום פורים סליחה, זה את רצון אחד גדולה. אבל שני איתות רצון יותר גדולים. אחד זה בחצות של ליל הפורים, זאת אומרת זה בסביבות 11:45 עד 12:45, משהו כזה, יש חצות ראשון, חצות שני גם. כל הזמן זה של הלילה, של אחרי חצות, הוא זמן של עת רצון. אז בזמן של עת רצון בלילה, אני ממליצה לכל אחת לנצל את זה. כי ביום אנחנו לא יודעות מה הולך להיות, זה לא כל כך בשליטה שלנו, מי ידפוק בדלת, נלך, נבוא, מה יקרה, איזה ילד יאבד וכו' וכו'. אז כדאי לא לחכות ליום עצמו, אלא לשבת מי שיודעת שהיא תירדם בשעה הזאת, שתעשה את זה לפני כן, העיקר ביישוב הדעת. בלילה זה שעת רצון. כל אחת לפחות ייקח על עצמה שעה, מינימום,
הרי אפשר לפעול את הכל, אז מה, אם היה לי עכשיו פגישה, גם עם יועצת חינוכית, שיכולה לעזור לתת לי עצות לכל ילד וילד בנפרד, גם עם מישהו שיש לו גמח חסד, יכול לתת לי מה שאני רוצה, ועם מי שאתם אומרים מה שאתם רוצות, כל בעצוע שהייתם רוצות, יש לכם עכשיו זמן לשבת איתו ולפרט לו, והוא יעזור לכם בכל. פה מדובר על מלך מלכי המלכים, שהוא כמובן תקיף, בעל יכולת ובעל הכוחות כולם. אם אנחנו לא עושות, אני אומרת, שעה מינימום, אז זאת אומרת שאנחנו פשוט מזלזלות בזמן הזה. לפחות שעה, כל אחת יכולה לדבר בזמן הזה, לבקש, כמובן להודות, ובעיקר פחות לבקש, להתפלל, היו כאלה שממש היו צדיקים, שהיו ממש בוכים, מתחננים לקדוש ברוך הוא ביום הזה, או לא צריכים לבדוק, כל אחד והבחינה שלו לא צריך דווקא לבכות, אבל עצם העניין הזה של לפתוח את הלב, להשתדל, אפשר להשתמש בכל התפילות שנתתי לכם, אבל תשתדלו, הכי חשוב זה, זה, זה להשתדל ככה לפתוח את הלב מבפנים, מהעומק, להסיר את המסכות שלנו. הוא לא צריכים להיות עם שום מסכה מול בורא עולם, להסיר את כל המסכות, ולהיות אמיתיים עם הקדוש ברוך הוא, ופשוט לפרט מה, מה שעובר לנו, מה שאנחנו זקוקות, את הבקשות שלנו בעומק, למדנו איך להפוך בקשה למשהו יותר עמוק, להגיע לעומק של הנפש, ו... להתמקד בבקשות החשובות ביותר. זאת אומרת, בדברים הם באמת חשובים. אם אנחנו עוברים את השעה, אז תבקשו גם דברים פחות חשובים. אם אנחנו בשעה הזאת, בעיקר אנחנו צריכים לבקש דעת, דעת שתגאל אותנו מהייסורים. דעת זה אמונה, זה חיבור, שיהיה לי שכל אלוקי, שאני אתחבר אל הקדוש ברוך הוא, שאני אראה את העולם בצורה אמיתית ונכונה, שראיית העולם שלי תהיה ראייה של, של אמונה, ולא של שום דבר אחר. אמונה, סליחה, ביטחון גם, ושמחה, שלושת הדברים האלה, זה דברים הכי שמביאים את כל השפע שבעולם, מביאים את כל הישועות שבעולם. על זה צריך לפרט על כל האנשים הקרובים אלינו. כמובן שאם זה הבעל, אז אישה שתתפלל על בעלה. כל ילד וילד בנפרד, לפרט, הם זקוקים לתפילות שלנו. הילדים זקוקים לתפילות שלנו. וזה החסד הכי גדול שאפשר לעשות איתם. לשבת וכל ילד וילד לפרט. אם את הכי יודעת מה הילדים שלך צריכים, כל אחד יודעת יותר טוב מכל אחד ואחד מה הילד שלה צריך. זה התכונה של הבינה היתנה שניתנה לאנשים. אז כל אחד יכול לפרט על כל ילד בנפרד, מה ילד הזה זקוק, מה הוא צריך סייעת לשניים, מה הוא צריך עזרה ומה הוא צריך ישועה, איפה הייתי רוצה שיהיה לו בין ההפוך הוא בחיים שלו. כמובן גם על עצמנו. אפשר להתחיל מעצמנו. שנזכה אנחנו להתמודד עם כל הניסיונות, עם כל החסרונות, לאהוב ללא תנאי, להיות אימא סבלנית וכן הלאה, כל הדברים שחשובים לנו. אז זה זמן של יישוב הדעת. אפשר, זמן שהתפילה מקובלת ביותר, אפשר לכתוב את עיקרי הדברים, ואז לבוא לבשעת הרצון השנייה שהיא יותר גדולה אפילו, בזמן המשתה, שזה באמת מעל הטבע. זמן המשתה, שכל הבלגן בבית חוגג, זה עת רצון לתפילה. אבל אני אומרת לכם שמי שיודעת את הסוד הזה, מניסיון, ייתנו בזמן הזה. אבל קודם כל אני רוצה להגיד לכם את הנושאים. הנושאים שכתבתי פה זה גאולת הנפש שלי, זאת אומרת מידות שהייתי רוצה להשתפר בהם. דבר שני, אנשים הקרובים אליי ביותר, להתפלל לישועה שלהם. שלוש, זה תקשורת שמאוד קשה בדור שלנו, ואנחנו בעזרת השם נדבר עליה השנה ונעבוד עליה. להתפלל לקבל את שלא ניתן לשינוי, לפרט ולהודד לחזק את מה שכן ניתן לשינוי. כמובן שאפשר להתפלל גם על שינוי מעל הצבע, אבל מדברת שלא ניתן לשינוי, נגיד אם הבן שלי, הגובה שלו הוא בן כבר 20, והגובה שלו זה 1.70 מטר. הוא לא יגבה יותר מזה, אז הכוונה מה שאין מה לעשות. נתפלל על גאולת עם ישראל וחזרה בתשובה של כלל ישראל, על כל חסרונותינו הרוחניים והגשמיים, על המשיח, על גאולה כמובן פרטית וכללית. העיקר זה, השערי שמיים פתוחים, לא להפוך את הטפל לעיקר. אנחנו עסוקים כל הזמן בחיצוניות של החג, תזכרו את זה, שהיית הרעה יתפוס אתכם על החיצוניות של יום הפורים. הכי חשובה זה שמחה ללא תנאי. זה הכי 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 קשה והכי חשוב. יום אחד בשנה להגיד, זה העבודה שלי, אני בשמחה, לא משנה מה, אני שמה מסכה של שמחה. זהו, אני התחפשתי לאדם השמח והמאושר ביותר בעולם למשך יום שלם. הזמן הסודה זה זמן מקביל למה שאסתר עשתה, למשתה שהיא עשתה לאמן ולחשברוש. ואז במשתה הזה, אז החשברוש אמר לה, המלך, מלכו של עולם, אמר, מה שאלתך ואימתך ומה בקשתך ותעש, את חצי אמרת.
בקשי. אז זה גם על קושי לעולם, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ליהודי שנמצא באתר, בהסתרה, הוא אומר לכל אחד מאיתנו, מה בקשה, איך בטס? אז הלתי המלכות יכולה לבקש מה שאת רוצה. אז בזמן המשתה זה הכי חשוב, קחו תפילות שכבר כתבתם, תתפללו אותם, תפילות שכתובות, הנושאים שאתם רוצים, פשוט אפשר לפתוח, ואם לא, אז פשוט למלמל כל הזמן בתפילה. גם על פי ארי הקדוש, אני אומרת את זה כי זה על פי ארי, יש עניין לישון חצי שעה ביום הפורים עצמו. בפרט, בדיוק, לילדים, תגידו להם, ביי, אני הולכת לישון. אז הם יחשבו שהשתכרתם. אז אני אסביר. יורדת דעת מאוד מאוד גדולה, שהשכל הגשמי שלנו, הוא חוסם אותה. הוא לא נוצא לה להתגלות. ברגע שאדם ישן, הדעת שלו מסתלקת או משתכר, אבל גם כשמשתכר צריך לישון, על פי הארי. כן, אז בעצם ברגע שאדם ישן, הוא משלים את ההשלמה של השכרות שמסתלקת הדעת הפשוטה, ואז אפשר באמת לקבל את השכל שיורד משער החמישים של הקדושה, והערה מעולם מאוד גבוה שנקרא עתיק. אז ברגע שאנחנו יושנים, זה יכול לחול עלינו. אני אומרת לכם מראש שזה נראה משהו עזוי לחלוטין, אבל ברגע שיודעים את זה, אז יודעים לנצל את הזמן שאולי יש בין לבין, ואז ללכת לישון אולי רבע שעה או משהו כזה. אני איזה פורים אחד הצלחתי לעשות את זה, זה היה באמת תחינה של נס, אבל זה יכול לקרות. עומק הבנת שתיית עין גם כתובה פה. רגע, אפשר לקום נורא נורא מודע, אני מנסה לקום נורא, לחזור לשם. השינה זה בדרך כלל אחרי חצות היום, מדובר. אז עכשיו, מה יש לנו עוד? מכמובן מתנות לאביונים, מי שרוצה יכולה ביום הפורים עצמו לשים את המתנות לאביונים, את הצדקה, לשים את זה בצד, ואחרי יום הפורים להעביר אליי לאביונים אמיתיים שבאמת צריכים צדקה מאוד. אני עגול. אז מצד אחד, אבל יש דבר מדהים. את הצדקה העיקרית אנחנו באמת נותנים לאני עגול. אבל שימו לב, ההלכה משתנה, כמו שהיא משתנה בעצם בארץ, היא משתנה גם בשמיים. בפורים ההלכה משתנה, בדרך כלל צריך לחפש אחרי אני עגון. ולא סתם לתת כסף. בפורים אומרים, לא לתקדק אחר העני, זאת אומרת, כל הפושט יד נותנים לו, כל מי שמבקש, תנו לו, תכינו מלא עשרות אגורות, כל אחד שדופק, תביאו לו לפחות חצי שקל. והדבר הזה פועל שגם בשמיים, כל הפושט יד נותנים לו, גם אם הוא ראוי וגם אם לא, גם אם הוא עגון, גם אם הוא לא עגון. גם אם אנחנו כולנו עניים, עניים מדעת, עניים ממידות טובות, עניים מכל מיני דברים טובים, ואנחנו בעצם לא תמיד עניים עגונים, ואנחנו באים, הקדוש ברוך הוא פושטים יד, והוא נותן לנו מכוח זה שאנחנו נותנים ולא מדקדקים אחר העני. אז זה דבר מאוד נפלא. הכל גם כתוב לכם פה בדף, אתם מוזמנות לקרוא את זה לפני החג הפורים ובתוך חג הפורים. מה שיש לנו עוד זה איך אנחנו יוצאים מהחג. יוצאים מהחג הזה, אמרנו, סליחה, שעבודת היום זה שמחה ללא תנאי. זאת אומרת, לא משנה מה שיקרה, אני שמה לי מסכה של שמחה, עושה את עצמי האישה הכי מאושרת בעולם, מצידי תתחפשו ונהפוכו, כאילו הכל הולך לכם כרצונכם, הכל מצוין בחיים שלכם עכשיו, ולא שום דבר לא צריך שינוי ושיפור, הכל נפלא. ואמרנו, מטיבות שלום, שברגע שאדם שמח למטה, שמחה ללא תנאי, גם הקדוש ברוך הוא שמח איתו ללא תנאים. ואז זה מושך עליו כפרת עוונות אפילו יותר גדולה מיום הכיפורים. אפילו עוונות שיום כיפור לא מכפר, יום פורים מכפר בכוח השמחה. אז תשימו לב כמה זה חשוב השמחה ביום הזה. קצת סומרת התפילה, מוזיקה. לא, תפילה, בזמן התפילה זה משהו אחר. בזמן התפילה... אני לא יכולה לשמחה ללמיים. לא, אז לא, בזמן התפילה אנחנו שמחים עם עצם זה שאנחנו יכולים לדבר עם המלך. אבל ברגע שסיימת את התפילה, מיד לעבור לשמחה, לריקודים, לבדיחות, לכל מיני דברים, מה שמשמח אתכם. איך אנחנו יוצאים מפורים? צריך לדעת את זה, שכמו שיוצאים מיום הכיפורים חדשים, לגמרי טהורים נקיים מחטא ועוון, ככה גם יוצאים מיום הפורים. אז תשימו לב לזה, לא לחשוב שזה סתם יום שעבר, אלא לחשוב, בעצם, היה לי מסכה עכשיו, שמתי כל מיני מסכות, עכשיו יש לי, גם יש לי תמיד מסכות, בואו נוריד את המסכה אחרי יום הפורים, ונתחבר למי שאני באמת. אז יש פה עבודה מאוד מאוד עמוקה, שאחרי יום הפורים, לחזור לעני שלי, לחזור לחומר היולי הפנימי שלי, למי שאני באמת, ובאמת לחשוב שאני עכשיו ללא שום חטא ועוון. כן? רשמתי את זה פה. אחרי ששמנו מסכה, הבנו שמי שאנחנו
אנחנו גם מסכה ביום-יום, עכשיו ניתנת לנו הזדמנות חדשה לבדוק למי אנחנו רוצים להתחפש עכשיו. איזו מסכה הייתי רוצה לשים מחדש? זאת אומרת, אנחנו בעצם יכולות לבחון מחדש את הלבושים שלנו. מסכה זה לבוש, דיברנו על זה. אני לא הלבוש שלי, אני זה הנשמה שלי. איזה לבושים אני בוחרת לעצמי, ומי אני באמת? ובאמת זה מדהים, הקבלה מתאימה בין מוצאי יום כיפור, שמתחילים מחדש להיות עצמנו אמיתיים, עמית חדשה, נקייה וטהורה, לעומת מוצאי יום כיפורים שמורידים את המסכה וחוזרים להיות אני אמיתי, אבל בלי התחפושת, להיות אני הגולמי הטהור, הקרוב אל השם. שנזכה כולנו לנצל את החג הזה, לנצל גם את תענית אסתר, לזכות להרבות בתפילה, להרבות בשמחה, להרבות בהפתעות, ונראה אתכם בעזרת השם חדשות ונקיות אחרי יום הפורים. המחשיכה מגיעה, איפה הריטלין? זה ניתן לכל אחד לבלוע. וכל מה שאדם עושה למטה ככה הוא גורם למעלה. צריכות להבין, כל הצעות האלה זה לא דברים חיצוניים, נראה לנו פשוט חיצוני, אבל בפועל זה משפיע גם מה שאנחנו עושים בפנים, נגיד מצויים בחיוך, אז פנים מתויות פנים. אני, יש לי קליניקה מיוחדת שאנחנו מרפאים על ידי השמחה. ויש לי, כמו שאתם רואות, תיק מלא בתרופות ועצות מה לעשות כדי לשמח את הנפש על התזוזה. יש לנו שירולין. שירולין זה מישהו, בדיוק, שם עושים, הוא לא יודע שהשירה זה עצה, זה עצה מדהימה מלמעלה, זה משהו משפר. שירולין. ברגע שבשנקרה את זה. שירולין. זה התשוקה שלנו כנגד הרגשת נטישה. שנובעת מהניתוק מהרגשת כגמול על אימו. ברגע שאת מוצאת את זה, את מרגישה... ברגע שאדם שמח ביום הזה, לא משנה מה שקורה, אבל מסתכל, הילדים נעבדו, הבית מבולגן, השבת נכנסת ואז ברגע שאנחנו שמחים בכל מה שקורה לנו, אז גם הקדוש ברוך הוא כמעט מפנים לפנים, גם הוא שמח בנו איך שאנחנו גם עם כל הבלגן שלנו, עם כל העבירות והכל. ולכן נתיבות שלום כותב שהשמחה בפורים מועילה יותר מהצום ביום כיפור, כי ברגע שאדם שמח בכל מה שהשם עושה איתו, זה מועיל יותר מאפילו מחבר לו על העבונות, יותר מאשר אתם. מי רוצה את השרשרת הזו מתנה? לגמרי בחינם, ילדה שתקשיב יפה ובתשומת לב, ותדע גם אחר כך להיבחן על השאלות האלה. אז אני תקבל את זה ממתנה. תשמעו, זה פנינים סגולות מים המלח.